זהו, זה זה כאן? אוי! איתי, בוא, בוא, בוא! בוא, אני רוצה להסיק רטוט! בוא, נסיק רטוט כשיעלה עליך! בוא! ירוק הוא משוגע. לא, לא ככה, עדי ככה. לי אחרון ודי. אבא, יש לי אחרון ודי. אז תן לו לאכול. הנה, תן לו. תלכי לאדום הזה. הנה, תראה איך הוא אוכל. אוי, הוא לקח הכל. נראה מה, הוא קפץ עלייך? Come on.